אוכרי ישראל ממש, אין לכם עולם הבא, אין להם עולם הבא, אלו זרע עמלק. תדעו, אם אתם לא קמים ומוחים בכל דרך שאתם יכולים, אז אתה לא יכול למחות, תן לחיים כסף שימחה כמו שהוא מוחה ומסכן את חייו, ויוציא מכתבים, ויוציא, ויעשה את פרסום, ויקים אתרים, וילחם בהם. אתה לא מוחה, אתה לא משתתף, אתה לא עושה כלום. או שכמו שהוא אומר, יש כוחותינו שהורגים את כוחותינו, הם שמו להם מטרה, לחסל את הצבא הסדיר במלחמת התשה מבוימת. תתעוררו. מי שנותן, ויגידו לך, לא מחליפים ממשלה? למה? מי אמר שאני צריך לבחור בין לפיד לבין ביוב? למה לא יבחרו בדני, באלעד, בחיים? בוא נשנה את שיטת אחת עוד בחירות. דמוקרטיה זה נגד היהדות. ביהדות יש מלכות, למלך יש סמכות על, יכול להוציא להורג את מי שהוא רוצה. כמובן שהוא מלך, שהוא צריך להיות מלך יהודה, לזהות שהוא מלך. אתה צריך את המשיח בקיצור. אבל אתה צריך לנהוג, סנהדרין, לא רבנים של כסף שמקבלים שוחד. המדינה הזאת מלאה הארץ חמאס. חמאס, אמרתי, ריביות, גנבות, עיוות הדין. מה שאתם רוצים נעשה פה, מה שאתם רוצים. אני עד ממקור ראשון. איך ראש עיר, איך שופטים, גונבים לך את הילדים, את החיים, לא רק לחיים, לאלפים. אתה יכול לראות כל שנה מתאבדים מאות גברים. הנשמות שלהם צורחות בשמיים. בשביל עינוי ועיוות הדין, כתוב במשנה באבות, מגיעים כל החורבנות שיש. וכאן, בגלל שמלאה הארץ חמאס, הדין פה הוא קשה מאוד. ואל תחשבו שאתם הולכים פה לעבור חוויות מתקנות וחוזרים לשגרה. שכחו מהשגרה. אתם חושבים על הצפון? אני יש לי חדשות בשבילכם. גם תל אביב לא תישאר פה. והיא הראשונה להימחק. תתעוררו כבר מהשטויות. תתעוררו. אני שוב, אני אומר עוד פעם, הדברים קשים, אולי קשים גם לעיכול, אלו הדברים שאנחנו חייבים, באמת חייבים להפנים ולהבין ולבצע. אנחנו חייבים למחות, למחות את המלאק על כל גווניו, סוגיו בענייניו. אין לו שום אחיזה, לא לו ולא לערב רב. והזעקה שלך לבורא עולם, שייתן לך את הכוחות, ייתן לנו את הכוחות לעשות שינוי. וכשאני אומר לכם, תעלו להר ציון, ואנחנו גם קרובים כבר לימים של הפטירה של הבבא סאלי, שתדעו שבימים האלו, בזמן הזה, גם אם אנחנו מעטים, ומעטים מאוד מול רבים מאוד, אנחנו מנצחים אותם. וזה חייב להבין. כי אתה בא מהצד של בורא עולם. כשאבא שלך בורא עולם, והוא עוטף אותך, בגלל, לא רק שהוא מרחם עליך. כתוב, אומר לו, יצחק מברך את יעקב, ברכות שדיים ורחם. ברכת.